רוחניות לא תספק לכם שום תשובות מוחלטות, אבל במשך השנים שהאדם קיים, אף אחד לא יודע מתי האדם באמת התחיל, כנראה הייתה קבוצה מאוד קטנה של אנשים שהבינה שמבחינה תודעתית יש הרבה יותר מאשר הישרדות. שיש הרבה יותר מלנדוד ממערה למערה ושוב לצוד ולהביא ילדים ועוד פעם לתפוס מחסה ולהילחם עם איזשהו אריה. שיש גם משהו מעבר לזה. וזה רוחניות בעצם. איזה כלים יש לנו להתמודד עם הסבל הרב שהחיים ההישרדותיים גורמים לכולנו? אמרתם הישרדות, אמרתם סבל. אי אפשר להיות בהישרדות ללא סבל. זה בלתי אפשרי. ההישרדות זה הסבל. כי אני כבר בפחד, אני כבר בקיבוץ, שאני לא אמות, שאני לא אפצע, שאני לא ארעב, שאני לא אהיה בודדה, שאני לא אלך לאיבוד, שאני לא אשן ברחוב. גם אם אתם לא חושבים על זה כל היום, אבל זה נמצא לנו בתודעה, הפחדים האלה. כן? פתאום יש איזשהו אירוע במדינה, כולנו מקובצים. מה יהיה עם הכלכלה? מה זה אומר בסופו של דבר? יהיה לנו מה לאכול או לא? יהיה לנו מה לאכול. מה יהיה עם המדינה? מה זה בסופו של דבר? טריטוריה. תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, ייקחו לנו את המדינה, לא ייקחו לנו את המדינה. אז הישרדות במהות שלה זה סבל. ואם האדם שורד כמו כל חיה אחרת, כי גם הוא חיה, זה אומר שאין לך בעצם אופציה. מהרגע שנולדת, ותסתכלו איך תינוק נולד. תינוק נולד, הוא בוכה. הדבר הראשון שהוא יחזיק זה איזושהי אצבע שיתנו לו הכי חזק, ויחפש את הפתמה, זה 100% הישרדות, הוא חייב לשרוד, הוא רק נולד. צריך לשמור שלא יהיה לו קר, צריך לשמור שהוא לא ירעב, צריך לשמור עליו, הוא שורד לגמרי. ואנחנו לא מפסיקים לשרוד עד שאנחנו מתים. אז באה הרוחניות ואומרת, רגע, לא, יש עוד אופציות. אבל צריך את הכלים להגיע לשם, כי בואו נאמר שהכלים האלה הם לא חלק מה-DNA שלנו. ה-DNA שלנו הוא הישרדותי. ולכן הרבה אנשים כשהם מקשיבים לרוחניות הם אומרים זה לא טבעי רוחניות, או זה לא אנושי, או זה לא אמיתי, או זה בלתי אפשרי. ואני תמיד אומרת להם, אתם צודקים? כן, אתם צודקים. כי מי שנתן את הערכה הזאת לרוחניות זה המיינד. המיינד שייך להישרדות. אז הוא צודק. את פשוט מתרגלת את המתבונן האולטימטיבי, מתבוננת בגוף, ברעש, במים, במחשבות, ברגשות, בפחדים, כל מה שכולנו מתמודדים עם זה, אבל רוב האנשים נשאבים לתוך זה. אז ברגע שאת נשאבת לפחדים שלך, ואת נשאבת לתשוקות שלך, ואת נשאבת לאינסטינקטים שלך, לאימפולסיביות שלך, את נהיית אחד עם זה, את אפילו לא יודעת שבמהות שלך, כמו שאת אמרת, את לא זה. רוב האנשים נשאבים. מה זה אלימות? למה אתם חושבים יש אלימות? אלימות זה אינסטינקט חייתי. אין שם אף אחד שעוצר רגע, לוקח נשימה, מתבונן, ואומר רגע, אולי אפשר לעשות את זה בדרך אחרת. זה אינסטינקט, זה כמו אריה, רואה זברה, אין לו עכשיו, הוא לא יושב ומתחיל להתפלסף עם החיים, הוא רואה זברה, הוא רעב, אינסטינקט תהיה פה אלימות, ירדוף אחריה, ואם הוא יוכל, הוא יתרוף אותה. אבל יש בך היבט תודעתי שהוא לא כל הדברים שמנית כרגע. וזה החיבור ברוחניות. אני לא מתכחשת לזה שיש לי גוף, אבל אני לא הגוף. אני גם לא מתכחשת לזה שיש לי מחשבות ורגשות, אבל אני לא זה. אז ככל שאת מתבוננת בזה, ככה את יותר ויותר מבינה, כל המשתנים האלה זה לא את. כי תודעה היא לא משתנה. תודעה זה דבר שבכל מקום, בכל זמן, היא תודעה. כל השאר זה עולם תופעות שמשתנה. אז מה שאת דיברת עליו זה שאת מתחילה להתבונן בזה, ואת מזכירה לעצמך, אני לא זה, אני לא זה, אני לא זה. ויש מדיטציה בבודיזם. זה מה שהנזירים עושים. כשאתם רואים אותם עושים קרמה יוגה, מטטים את החצר וכו', הם הרבה פעמים עושים מנטרות בנוסח, אני לא הרגליים, אני לא הגוף, אני לא המחשבות, אני לא האור שלי, אני לא הקיבה, אני לא העיניים, אני לא האוזניים. והם כל הזמן מזכירים לעצמם שהם לא זה. מנטרה, ממש מנטרה. כי אנחנו לא יכולים להגיד מה אנחנו. אי אפשר,
להגדיר את התודעה. ברגע שאני מגדירה את התודעה, אני מצמצמת אותה למיינד. אבל אפשר להגיד מה שהיא לא. הולכים דרך הנגטיב. מה היא לא? אם אני אסביר לך מה זה התודעה הזאת, זה עוד הגדרה. התודעה לא יכולה להיכנס להגדרה. אז הולכים בהפוך. אני מרגישה עצב, אני אכבד את העצב הזה, אני לא אתכחש לעצב הזה, אבל אני לא העצב, כי אני תודעה. בתודעה אין עצב. המיינד שלי מרגיש עצוב, בסדר, זה אנושי, אני אדם, ואני יכולה להרגיש עצובה, אבל אני לא העצב. אז יש לי הרבה יותר כלים לעבוד עם עצב, אבל אם אני אשאב לעצב ואני אחד עם העצב, אין לי יותר כלים. איבדתי את עצמי בתוך העצב. ותקשיבו, כמה פעמים אנשים, חברים שלכם, אולי אתם משתמשים בזה, שאנשים אומרים, לאחרונה אני ממש מרגיש שהלכתי לאיבוד. מה הלך לאיבוד? תודעה לא יכולה ללכת לאיבוד. הוא הולך לאיבוד בתוך כל ההיבטים הפיזיים שלו. תודעה לא יכולה ללכת לאיבוד. אנשים אומרים, אני במשבר. תודעה לא יכולה להיות במשבר. רק הגדרה עצמית יכולה להיכנס למשבר. אז אם אני מגדירה את עצמי, אני אישה, ופתאום אני קמה בוקר ואומרת, יוני בת 61, אז אני במשבר עכשיו. איפה הנעורים שלי? איך שנראיתי שהייתי צעירה? והנה אני נכנס למשבר. תודעה לא יכולה להיכנס למשבר. אז מה נכנס פה למשבר? ההגדרה העצמית שלי כאישה. עכשיו אני אישה קשישה. לא מזמן הייתי אישה צעירה. אז יש משבר לאומי, ויש משבר דתי, ויש משבר מגדרי, ויש משבר של גיל. יש אין סוף משברים אנשים עוברים, אבל הם נשאבים לזה, הם חושבים שזה באמת קורה להם. לא, זה קורה להגדרות שאתה מזדהה איתם. ואחת ההגדרות האלה נכנסה למשבר. תודה, אין במשבר. שנתי, שנתי. תודה זה נירוונה. זה המושג נירוונה.